קוראים לי אמיר מרדכי, ומדי שנה אני מארגן ביחד עם חבריי יום לרגל יום איכות הסביבה הבינלאומי, תערוכת אומנות אקולוגית. משתדלים שהיצירות יהיו קשורות לאקולוגיה וליחסי האדם והסביבה. בעיקר קודם כל כי צריך להגביר את המודעות בנושא, ו אחד הדברים החיוביים גם באירוע כזה זה איזשהו חיבוק לכל היוצרים. אפשר להסתובב כאן ולראות מגוון מאוד גדול של יצירות, מגוון גדול של טכניקות, ולמעשה גם מגוון גדול של גילאים. זאת אומרת, יש כאן גילאי ילדים, נוער, מבוגרים, והגיל השלישי שבעצם יוצרים ובאו לכבד אתנו בתערוכה. אנחנו בנווה מונוסון, בבית התרבות, מתקיימת פה תערוכה בת יומיים. לרגל יום איכות הסביבה הבינלאומי, כשהמטרה היא לשים דגש על נושאים שקשורים בקיימות, בטבע, בשימור הטבע. אני בחרתי להציג עבודות שמתכתבות עם הנושא. יש פה ארבעה אופנים שונים של ציור אחד, שפשוט ציפור משתקפת. אנחנו יודעים ש ציפורים מסוימות נעלמות, זו לא ציפור ספציפית דווקא, אני לא יכולה להגדיר מהי, אבל זה ציפור שיר שהולכות ופוחתות בסביבתנו. ציירת אותה בארבע וריאציות שונות. פה למטה יש לנו שימוש בגירי שמן. מעל זה אנחנו רואים עבודת קולאז'. פה אנחנו רואים רישום בדיור, ופה יש צורה אחרת של רישום, שזה חריטה על גירי שמן. פה יש לי שתי עבודות נוספות בקרמיקה שמתייחסות לשניים מהרבה הרבה מיני בעלי חיים שהם בסכנת הכחדה. אחת זו הסלמנדרה שבתי הגידול שלה מאוד הצטמצמו בארץ ובעולם בכלל, שייכת לדו-חיים. כאן אנחנו רואים פינגווין, אימא וגור או אפוח, אני לא יודעת בדיוק מה זה אפוח או גור, שנמצאים בסכנת הכחדה חמורה בגלל התחממות כדור הארץ והמסת הקרחונים. אנחנו נמצאים בתערוכה כמו שאתם רואים, ואני תרמתי לתערוכה את העבודה הזאת שהייתה בנושא אהבת האדם, אהבת הטבע, אהבת החיות, ובעצם אני חילקתי את העבודה שלי לארבעה חלקים. וארבעת החלקים האלה הם בעצם עונות השנה, אם תרצו, או תקופת בחיים, תקופות בחיים. כאשר הזקנה מאופיינת בצילום הזה, הבגרות, הסתיו, האביב בחרציות, והקיץ בסברס. אני חושבת שהעבודה הזאת, הטכניקה של הצילום היא קצת אחרת מכל העבודות בתערוכה. זאת סדנת אומנות, יצירה, שעשיתי עם ילדי כיתה א' ב' בספרייה. כל עבודה
היא מושתתת על ספר, והספר מקבל עולם אחר, עולם חדש, עם טקסטורות חדשות, עם חפצים. וזה התחבר לפרויקט נוסף שבספרייה אצלנו, שזה נקרא ספר אחד קהילה אחת. והספר הוא משפחות, משפחתי וחיות אחרות, ולפי זה בעצם הקהילה הייתה צריכה לקרוא את הספר, ולפי זה נעשו עבודות האומנות, לא כל כך יצא בדיוק. וככה אנחנו מנחילים את אהבת היצירתיות והאומנות לדור הצעיר. יש פה חוגים נפלאים, וזה בעצם חיבוק, קירוב לבבות בתחום פיתוח ואיכות הסביבה. לשם נושא אחד, זה מגדיל את החשיבות שלו. אני מקווה שכל אחד שיצא מהתערוכה כאן ישאל את עצמו בסוף מה אני עושה בשביל היום, בשביל המחר. זאת אומרת שהמחר יהיה טוב יותר.